לקראת ראש השנה החלטנו בפרסום גליקמן נטלר סמסונוב לתרום קמפיין לאלה שידם אינה משגת. הרעיון, לצאת מהמשרדים הממוזגים, לרדת לשטח ולעזור לעסק קטן לפרוץ קדימה. קרפי, קרפי, קרפיון, קרפיון שווה מיליון. קרפי, קרפיון, קרפיון שווה מיליון. חביבי, הגענו. הבעיות שלך נגמרו. באתם לבטל לי את הארנונה. באנו להציד את העסק שלך קדימה לשוק של מחר. אבל מחר שבת. מחר אין שוק. ראינו בהתחלה שהוא לא כל כך איתנו. המזל שלנו זה לי יש כישרון מולד כזה לדבר עם כל אחד בגובה העיניים ובשפה שהוא מבין. אבויה, סלמתק עליך יא סחבי. אני רואה כל דג פה אסלי, אסלי, איה זלמה. ידענו שיש כימיה. הרגשנו אפשר לצאת לדרך. אתה צריך את זה? זה תמונה של אבא שלי. כן, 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 כן. זה הצרכן. איך אתה מגיע אליו? מה הוא חושב? מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? הצרכן שלך מחכה שתדבר אליו. הוא מת! מה מדבר אליו? מת! מת. עזרא הבין שהוא איבד את הצרכן. זה היה רגע מרגש. גליקמן נטלר סמסונוב. תהליך העבודה כלל הפעם את כל מחלקות המשרד בהתגייסות חסרת תקדים. פשוט לא חוויתי דבר כזה, אף פעם. יום שישי, כל המשפחה שבת לארוחת ערב, רק על זה מדברים. כולם היו פה בטירוף, דגים, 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 כל היום דגים. היה לנו ברור שכדי להצליח, כולנו חייבים לחשוב דגים, לנשום דגים, ואפילו לדבר דגים. בונה, יצאת מה זה קרפיון בפרזנטציה? תודה. אני אומר לך, דני, אתה חתיכת בורי. אתמול אופיר יצא מה זה לוקוס. שלא התעסקו איתי הפרמידות האלה פה. הסברנו לעזרא שפה הוא חייב לחשוב בצורה יצירתית. יש לך בורי, יש לך דניס, אתה עושה כינוס מותגי. יש לך בוריס. שים לב עזרא, פתחנו לקרפיון שלך דף בפייסבוק שמתממשק עם פישביל. שם אתה מקבל קוד, עונה על חידון פשוט, אוסף 7,000 לייקים ומתחיל לקבל עדכונים וחדשות בזמן אמת. בשלב זה היה ברור שעזרא בשל לדבר האמיתי. הסיסמה שמסכמת את כל התהליך הארוך שעברנו. הסיסמה שתוביל אותו קדימה. קרפי, קרפי, קרפיון, קרפיון שווה מיליון. כל הכבוד. מה אתם עושים צחוק? זה השיר שלי. זה השיר שלי מההתחלה, לא? זה השיר שלי, מה אתם... הוא חיבק את זה ברגע. אתה קולט, אחרי שנייה, זה כאילו כבר היה השיר שלו. זה השיר שלי! בשביל רגעים כאלה שווה להיות פרסומאי. תודה כפרות, אני הייתי מפוזר מבחינה שיווקית, באתם, עיקדתם אותי והעליתם אותי למעלה. עכשיו לכו, תעזרו לעוד אנשים. תודה רבה וחג שמח. זה קמפיין של פעם בחיים. I wish I was a fisherman tumbling on the seas